ואתה מנתח אותו, יש פה כמה רמות עומק בלנתח אותו. יש פה כמה רמות עומק. רמת עומק ראשונה, בוא נבין מה כתוב. בוא נתן דוגמה, נגיד לקחת טקסט, סתם של המחשה. נגיד לקחת טקסט. שלב ראשון, קרא את הטקסט. קרא אותו, תבין אותו. קודם כל תבין את הפשט. קודם כל בוא נבין מה כתוב בפשט. עכשיו, עכשיו אתה מתחיל להיכנס עוד פעם. אוקיי. אוקיי, למה כתוב ככה ולא ככה? למה כתוב ככה ולא ככה? למה כתוב ככה ולא ככה? זה בעצם נקרא למצוא את המשמעויות. אוקיי, עכשיו, עכשיו תסתכל, עכשיו תראה. אם אתה לוקח טקסט, ואתה מתחיל למצוא את המשמעויות שלו, השונות, וואלה, הבנתי למה כתוב ככה ולא ככה, נגיד, זה לא הוביל אותך עדיין לאחד. למה? זה אפילו הוביל אותך למקום ההפוך. אופה, מי אמר שצריך להגיע לאחד? אולי עדיף להגיע להפוך. אבל בוא נניח שצריך להגיע לאחד, נניח שצריך להגיע לאין הבדל, נניח שצריך להגיע לאין הבדל, ואתה לוקח את הטקסט ואומר, אוקיי, הבנתי למה זה ככה וזה ככה, אני חושב שהבנתי למה כתוב ככה ולא ככה, נגיד חושב. אז איך בעצם זה הוביל אותך לאחד? תשובה, זה לא הוביל אותך לאחד. עכשיו, מה אתה צריך לעשות? אני אתן לך דוגמה, נגיד שמישהו הוסיף איזה מילה, ואתה אומר, הבנתי, אם הוא לא אומר את המילה הזאת זה ככה, ואם הוא לא אומר, נגיד זה אחרת, נניח. עכשיו אתה צריך לעשות עוד עומק נוסף. עכשיו צריך לשאול את עצמך, עכשיו צריך להסתכל על מה שיש מאחורי זה. זאת אומרת, קודם כל תיקח את הטקסט, תבין אותו על פי הפשט. רק אתה מתחיל לראות את המילים, למה הוא רק ככה ולא ככה, למה הוא רק ככה ולא ככה, מה המשמעות של כל דבר, ועכשיו אחרי שהבנת את המשמעות של כל דבר, עכשיו אתה צריך לעשות עוד רמת עומק נוספת, שהיא לקחת את מה שהבנת, שזה הסיבה שכתוב ככה ולא ככה, ועל זה עכשיו מתחיל לחקור. ומתי עדיף להגיד ככה ולא ככה, ומתי עדיף להגיד ככה ולא ככה, ולמה יש הבדל בין ככה לככה, ולמה המוח מבין את זה ככה ואת זה ככה. וכשאתה חוקר את זה, אתה מגיע לאין הבדל. אתה מה אתה אמרתי? כן. מה הבנת אותי? יש כמה רמות לנתח את הטקסט. הרמה הראשונה זה שאנחנו לוקחים את הטקסט, קוראים אותו, מבינים את הפשט שלו, למה הוא מתכוון, למה הוא מדבר. הרמה השנייה זה לקחת כל משפט ולהבין למה שמו את המילה הזאת כאן ולמה שמו את המילה הזאת כאן. לדוגמה, אנחנו מורידים מילה אחת, יש משמעות אחרת, שמים מילה אחרת, יש משמעות אחרת. זה עדיין לא מביא אותנו לאין הבדל. זה דווקא מביא אותך, לאן יש הבדל. שזה לא בהכרח, אבל זה... בהנחה שאנחנו רוצים להגיע לאין הבדל. עכשיו יש מהלך יותר עמוק, ברגע שאנחנו מתחילים לשאול, תגיד שגילית, אם הוא יגיד את המילה אם, תהיה משמעות כזאת, ואם הוא לא יגיד, תהיה משמעות אחרת, נגיד. לדוגמה, לדוגמה, נגיד שמישהו, אם תגיד לי איפה זה נמצא, אני אלך להביא את זה, או נגיד שמישהו, תגיד לי איפה זה נמצא, ואני אלך להביא את זה. לכאורה, אותו דבר, לא, אבל פה הוא אמר אם אז, ופה הוא לא אמר אם אז, נניח. אבל נניח שחקרת וגילית, שאם הוא אמר אם, הייתה משמעות כזאת, הוא אומר ככה זה משמעות אחרת, וכו', נניח, מצאת. יפה. עכשיו מה? עכשיו פה לכאורה, איפה הגעת מפה לאין הבדל? אז מה אני אומר? שמה אתה צריך לעשות? צריך לקחת את זה ולשאול על ההלכות, ככה אני מבין את זה, על ההלכות יסוד של זה. למה? איזה הלכות יסוד? אתה חקרת למה הוא אומר את המילה אם. כן, אז כשהוא אומר, אתה צריך להבין, כאילו, כשהוא אומר... קודם כל הבנת מה הוא אמר. הבנת מה הוא אמר. אחר כך אתה רואה שפה הוא אמר אם, ואם הוא לא היה אומר את האם, הייתה משמעות אחרת, יפה. עד כאן מצאנו את ההבדל. אוקיי, עכשיו אתה שואל למה הייתה משמעות אחרת היא אם? כשאתה אומר אם, למה יש לזה משמעות מסוימת? כן, אז קודם כל, הדרך להגיע לאין הבדל, היא נמצאת אחרי, היא לא נמצאת בשכבה הראשונה של תגיד לי למה זה ככה ולא ככה. זה רק השכבה של היש הבדל. אחרי שמצאת את היש הבדל, עכשיו צריך להיכנס פנימה ואז להגיע לאין הבדל. שדרך היש הבדל תגיע לאין הבדל. אוקיי, עכשיו מה זה אומר? מה אני שואל לדוגמה? לשאול למה המוח לדוגמה תופס שהאם הזה הוא מסביר אותו בצורה כזאת וכזאת, על איזה הנחות המוח מניח, איזה הנחות הוא מניח שיש תאים, איזה הנחות הוא מניח שאין תאים. למה הוא, ומתי הוא מניח את זה ככה, ומתי הוא מניח את זה ככה. איזה עוד שאלות לדוגמה? נגיד אחרי שאתה מוצא שני הבדלים, ואתה אומר אוקיי, הבנתי שאם הוא יגיד ככה תהיה משמעות כזאת, אם הוא יגיד ככה תהיה משמעות אחרת. עכשיו השאלה נשאלת היא, ולמה הוא העדיף את המשמעות הזאת ולא את המשמעות הזאת? אוקיי, אז נגיד שאתה אומר אוקיי, נגיד, למה הוא אמר את המילה אם? כי ככה וככה. אוקיי. ואז אתה שואל את השאלה הבאה,
כן, אבל הוא רצה שתהיה תחושה כזאת וכזאת, ולא תחושה אחרת. כי ככה וככה. כי הוא רצה ככה וככה, כן. אבל למה זה ככה וככה? ולמה החוקיות היא ככה וככה? ולמה דווקא בחוקיות הזאת זה עובד ככה ולא אחרת? ולמה דווקא במקרה הזה היה צריך להגיד ככה ולא אחרת? למה זה, למה המנגנון הוא כזה? למה הוא עדיף לדבר ככה ולא אחרת? מה עמד מאחורי האינטרסים של זה שכתב את הטקסט? ולמה הוא דווקא התחבר באותו רגע לתחושה הזאת ולא לתחושה נגדית? ולמה דווקא הוא ששמע אותו חשב ככה ולא ככה? לדוגמה. וכשאתה מתחיל לחקור בזה, בסוף תורא שזה, בסוף אומר וואלה, נכון, זה באמת, באמת הוא יוכל להגיד גם אחרת, וזה רוצה אותו דבר. אתה הבנת את זה? עוד פעם, בשכבה הראשונה, זה נראה לך, אתה לא קורא את הטקסט, עכשיו אתה אומר, רגע, למה אומר את זה ולא את זה? אבל אתה מוצא איזה הפרדה, אני צריך להגיד את זה ולא את זה, נגיד. אוקיי. עכשיו, פה אתה אומר, זה משנה, אבל מה אני טוען, מה אני אומר? הוא אומר שלהמשיך לשאול למה זה משנה. למה זה משנה, הוא רצה, למשל הוא רצה, הוא אמר את המילה הזאת ולא המילה אחרת, כי הוא רצה אז לשאול למה הוא אמר דווקא את זה. ולמה שהוא אמר דווקא את זה, למה הוא היה חייב לומר את זה ולא בחר בדרך אחרת. למה הוא... למה זה שאמר את מה שאמר, למה הוא רצה לומר את זה ככה ולא אחרת. כן. ולמה זה שהבין, הבין ככה. ולמה... אם הוא היה אומר אחרת, איך זה היה, מה היה קורה? ולמה זה היה קורה ככה? למה זה? כאילו כל ההבנה, כל ההבנה שאתה מבין, אבל למה זה ככה? ולמה המוח כשאומרים לו ככה הוא מבין ככה, לא שאומרים לו ככה הוא מבין ככה? ולמה החוקיות היא כזאת? ולמה דווקא זה ככה וזה הפוך? למה זה ככה? למה זה לא הפוך? לא, בכלל אני מבין את זה ככה. כל ההבנה שאתה מבין אותה, כאילו נגיד לקחת טקסט, חקרת, עכשיו תעמיק עוד יותר, נגיד כן, אבל למה זה, כל תשובה שלא קיבלת, נגיד הוא אמר ככה וככה, נגיד אם הוא היה אומר ככה המשמעות היא כזאת, הוא אומר ככה משמעות אחת, אוקיי, אבל למה אם הוא אומר ככה זה משמעות כזאת? אוקיי, ולמה המוח מבין את זה ככה ולא אחרת? ולמה הוא עדיף להגיד ככה ולא אחרת? ולמה בהקשר הזה היה צריך להגיד ככה ולא אחרת? למה? כל תשובה שיש לך, אבל למה זה ככה? אבל למה זה ככה? למה זה ככה? ובסוף אתה רואה שזה לא משנה. בסוף. אבל אז אתה ראית שזה לא משנה דרך המשנה, זאת אומרת, אתה לא דילגת ואמרת לא, לא, זה לא משנה, אתה לא מאמין שזה לא משנה. אתה ראית שזה לא משנה, כי אתה ימקת וימקת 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 וגילית באמת שזה לא משנה. לא, בסדר, זה לא משנה. תבין, עכשיו, לדוגמה, נגיד אותו אחד נגיד שחברה שלו נגיד זרקה אותו, נניח, ואז הוא אומר, טוב, בסוף זה לא משנה, אבל הוא לא מבין את זה, הוא לא מרגיש את זה, אבל הוא אומר לו, למה זה כן משנה לי? ולמה זה כן אכפת לי שתרצה אותי? ולמה ככה? ולמה חשוב לי שתרצה אותי? ולמה חשוב לי שתאהב אותי? כל הדברים האלה, ובסוף הוא רואה שזה לא משנה. לא להגיד בסוף זה לא משנה, לחקור למה זה כן משנה, למה זה כן חשוב שהיא תרצה, ולמה זה כן ככה, ולמה זה כן ככה, ודרך זה אתה בסוף רואה את הלא משנה, ואז זה באמת לא משנה, או אז אתה באמת יכול לחוות את הלא משנה. למה אני מבין שזה ככה ולא אחרת? למה אני מבין שזה ככה להיכנס? עכשיו שים לב דוגמה, נגיד שאני עכשיו אמרתי משפט ותיקנתי אותו. אמרתי, ואז זה לא משנה, ואז חזרתי לאותו משפט עוד פעם, אמרתי, ואז הוא יכול לחבוט שזה לא משנה. עוד פעם, אני עכשיו אמרתי, אם הוא חוקר זה וזה, ואז זה באמת לא משנה, ואחר כך החלפתי את המשפט וחזרתי לאותו דבר, אמרתי, ואז הוא יכול לחבוט שזה לא משנה. מה ההבדל? פה זה יהיה אישי, שזה... מה אני אמרתי בהתחלה? אמרתי, ואם הוא יחקור למה היא חזרקה אותו, ולמה זה חשוב שהוא יהיה איתה, ולמה ככה, בסוף הוא יראה שזה באמת לא משנה. ואז אני מיד החלף את המשפט, לא, ואז הוא בסוף יוכל לחוות שזה לא משנה. מה ההבדל? לכאורה זה נשמע אותו דבר. בסוף זה לא משנה, בסוף זה באמת לא משנה, ובסוף יכול לחוות שזה לא משנה. מה ההבדל? כי פה זה, אתה הכנסת אותו גם לחוויה, בחוויה גם... הבעיה אישית שלו. אוקיי. לא, אדם... זה, לא סתם כ... במילה באמת לא מספיק טובה, במילה באמת לא מספיק טובה. הבנת, אתה אומר, פה זה אפילו חוויה, זה לא רק באמת, זה אפילו בחוויה. אבל אתה עוד מילה שהיא יותר חשובה בסיפור, לא, אתה עוד חוויה שיותר חשובה בסיפור, המילה יכול. המילה יכול לחוות שזה לא משנה. מה ההבדל? יש, אם תחקור, בסוף זה באמת לא משנה. מה זה באמת לא משנה? זהו, לא משנה. מחויב, לא משנה. לא, לא, בסוף, בסוף זה לא שזה לא משנה, בסוף זה יכול, אתה יכול לבחור שזה לא משנה. אני רציתי להגיד, בסוף הוא יכול לחוות, לא אמרתי בסוף הוא חווה. הוא יבחר מה לא חווה. יש ככה, יש, באמת זה לא משנה,
יש בסוף באמת הוא חווה שזה לא משנה. אבל לא אמרתי בסוף הוא באמת חווה שזה לא משנה. אמרתי בסוף הוא, בסוף הוא יכול לחוות שזה לא משנה. זאת אומרת, בכוונה היא, בכוונה היא שכשאתה תראה שזה לא משנה, אז אתה תוכל לחוות שזה לא משנה. אם תרצה, אתה יכול לחוות שזה כן משנה, אבל זה לא משנה. עכשיו נגיד המילה יכול. מה ההבדל? כי יש בסוף זה לא משנה, או בסוף הוא יכול לחוות שזה לא משנה. תמיד זה, תגיד, עכשיו איך זה קרה? אני אמרתי את המילה, אבל בסוף זה באמת לא משנה. אז אמרתי, רגע, באמת זה לא משנה, זה מתפרש רגע, אולי זה רק לא משנה.